איך הפכה איראן במדינה חילונית לסיוט של המערב? בואו נדבר קצת על המהפכה ששינתה את המזרח התיכון. איראן היא המדינה השיעית הגדולה בעולם, אבל רוב המזרח התיכון סוני, וזה יוצר חיכוך מתמשך, במיוחד מאז ההפיכה האסלאמית באיראן. איראן שלפני ההפיכה הייתה מדינה חילונית, פרו-מערבית תחת שלטון השאה של מוחמד רידה פהלווי. במשך עשרות שנים ישראל ואיראן ניהלו יחסים חמים, ישראלים חיו בטהרן ונהנו מסגנון חיים הערבי. שתי המדינות אפילו הקימו יחד את קצ"א, צינור נפט סודי לשינוע נפט מהמפרץ הפרסי לאגם הים התיכון. אבל 1979 היא השנה בה הכל השתנה. הפיכה האסלאמית באיראן, השאה בורח והמדינה נמסרת לידיים של איש דת שיעי, האייתוללה חומייני. אבל מה זה בכלל האייתוללה? איית אללה, אות או מופת האלוהים. זו הדרגה הדתית הגבוהה בשיעה. אדם שיכול לפסוק בעצמו, בשם המדינה ובשם הדת. מאז עלו האייתוללות לשלטון, איראן משנה פניה ומתעצבת כמדינה שמטרתה להרחיב את ההשפעה השיעית במזרח התיכון, דרך ארגוני פרוקסיז כמו חיזבאללה בלבנון והחות'ים בתימן. כך למשל ב-2019, איראן והחות'ים תקפו את מאגרי הנפט של סעודיה ושיתקו כחצי מהייצור שלה. ואיך כל זה מוביל להסכמי אברהם? האיום שאיראן מהווה לאורך שנים יוצר אינטרס משותף בין ישראל לסעודיה, שמתפתח לשיתוף פעולה חשאי עוד לפני ההסכמים. בסופו של דבר נחתמים הסכמי אברהם, הסכם שלום אסטרטגי ביטחוני בין ישראל לאיחוד האמירויות, בחריין, מרוקו וסודן. באיראן כמובן לא נשארו אדישים, וההסכם זכה לגינוי חריף מצד המשטר. האם הציבור האיראני שרוצה לחיות בשלום יצליח להפוך שוב את הקערה על פיה? אללהו אעלם.